קל מאוד ללכת לאיבוד בקרקע של שכם, אבל בבות הרעבה רעולות הפנים האלה מעידות שאנחנו בכיוון הנכון. ספק אם ביום יום פניהן מחוסים, אבל היום הוא לא יום רגיל. كانت في 9 سنوات 9 سنوات عشان ايه عشان طالع جندي على مطار الفاصل وابوك زي ما فهمت موجود 29 مؤبد 29 مؤبد عملية عبد البسط عودة في فندق فاطمة ثانية ابوك كان يعني جزء من المجموعة פגשנו אותו מחוץ למסגד אל נאסר, דור שני לחמאס, דור שני לטרור. בחוץ הכנות אחרונות. בעוד כמה דקות הסתיים תפילת הצהריים, ואחריה יוכלו עבד רחמן וחבריו לצאת החוצה בגלוי, בלי חשש להיעצר, לראשונה זה שנים, לצבוע את שכם בצבע האסלאם. מה זמן פה יפת בחיר? בסי סבב הסולטה, היא סבב אמני לוקאי ומחברת, בדייקו על הנקפים, בסי סבב סבב. وحماس قوية بس يسمحوا لهم فرصة فرصة بس 6 شهور يسمحوا لهم بتشوفوا كيف سمعت سيري يا حماس ابن المطاع والنصار حماس حماس יציאה מהתפילה אקסטאזה אמיתית, שמי שהתרגלו לחיות במחתרת וזכו בחופש פתאומי. וכשהם מביטים סביב ורואים את המזרח התיכון נצבע ירוק ואת תנועת האם האחים המוסלמים משתלטת על יד אחר יד, אין פלא שהאנשים האלה, הגרעין הקשה של חמאס, מרגישים היום חזקים מתמיד. فين كانية في مستقبل إنه حماس تعترف فيه إسرائيل في وجود إسرائيل؟ لا هذا مستحيل هذا إيش مستحيل ليش؟ ليش؟ لأنه الفلسطينيين إنك فلسطين من البحر لنا للفلسطينيين هس خلينا نسوي فيلم لازم يعني لكن نحن 6 مليون بني آدم صح؟ كل واحد برجع لدولته ولكن هذا دولتنا لا مو زيكم لا لا مش دولتك مش هيك؟ مش دولتك كل واحد برجع لدولته وخلص يا جمالي يا حبيب ليش أخبرت التلابير؟ ايش في ايدك هسه؟ صاروخ بدقاته ايش تتأملي؟ ان شاء الله انه هذا تعال وصيرة المصر باذن الله حسب رايك بنشوف كمان صواريخ فجر في على قلب تل ابيب او شيء؟ ان شاء الله باذن الله ان شاء الله تتوقعي انه من هنا من الضفه حيطلقوا صواريخ قصام كمان؟ ان شاء الله يا رب هذا هي هذا اللي بنتمناه ان شاء الله بدنا نشوف عمليات استشهاديه في اسرائيل في 48 ساعه ثانيه حسب علمي لا لانه مش راح يتموا في الداخل 48 راح يتموا في الضفه اكيد ضد المستوطنين ضد الجيش خلاص في عندك اعتراف دولي في دول فلسطين يعني اي عمليه مش راح تندم قبل الامم רק לפני כמה שנים בדיוק במקום הזה זה נראה אחרת לגמרי. מנגנוני הביטחון של אבו מאזן רדפו אנשי חמאס מחשש לניסיון הפיכה בגדה ואפילו מפיגועים נגד הרשות. חלק גדול מהאנשים האלה הם בוגרי בתי הכלא של הביטחון המסכל, חלקם עברו עינויים קשים, עד השבוע אסור היה להם להפגין. מה שקרה בעזה הוא נתן לנו את המצב הזה. גם הרשות הפלסטינית בביוס שלה זה עזר לאנשים בו שיבואו לבו ויעשו את ההפגנות שלהם. עכשיו אנחנו יד אחד, יש לנו אויב אחד גם כן. איך נלחמים באויב הזה, ככה? מה זה? כן, בטילים, מה? השיחה הזאת בעברית התקיימה הבוקר בחיפון. אם שכם נצבעה אתמול ירוק, כך זה נראה היום, במעוז האמיתי של חמאס. כולם מאמינים בחמאס, אולהים בחמאס. ילדים קטנים, בחורות, אבא, אמא, כולם חמאס. אתה מתגיד, אתה לא מפחד מהשב"כ, אתה לא מפחד מהביטחון המסכל שמחר יבואו ויעצרו אותך? אף אחד, לא מפחדים מאף אחד. אם הוא רוצה לחבוש אותי, לעצור אותי, יעשה מה הוא רוצה. אני חמאס, והכל הפלסטינים חמאס. אנשי הביטחון איתנו הם. אנשי הביטחון המסכל? כן, הוא איתנו עכשיו. זה החלטה מהנשיא מחמוד עבאס. השב"כ הפלסטיני היה היום בחברון, וכמו האח הגדול, מתעד כל פרצוף. אם תגיע הוראה חדשה מהמוקטעה לשוב ולעצור אנשי חמאס, ברשות ידעו בדיוק לאן למשת.
מכל כיוון רואים כאן את הדור הבא, סופג בלהט את המשנה הסתורה. תינוקות עוטים ירוק, ילדים ראו לפנים. بدو يكون مقاوم لا طبعا مقاوم ايش لحماس مقاوم للمسلمين للجهاد في سبيل الله وكشمكشيدين لهوريين مبينين شتربوت التيرور של חמאס לא מתה היא פשוט נכנסה לתרדמת اهلا وسهلا ايلين اهلن اهلا وسهلا بكم بدك تكتشفني والله بنتك بنتي ولا كلنا حماس انا مش قادر افهم هذا ليه هذا انت ابوها اذا قررت بدك تصدر حالها في اسرائيل تموت تقاتل يهود زي انا انت حتكون فخان طب واللي بموت بقاتل الفلسطينيين شو رايك فيه قوي من اليوم والله قديش عمرها سنة وخمس سنة يا حماس طبعا دمها أخضر بسألك مرة ثانية إذا فقدت بنتك هذه الحبيبة لطيفة إذا قررت بدها تفجر حالها أنت بدها تكون فرحان أنا بدعمها وبأيدها في هذا الموقف عن جد حتى لو أجا ابنك قال لك أنا بدي أروح أقاتل الفلسطينيين تدعمه؟ لا ليه؟ بدعمه لا سمح الله لا بدعمه בדרך כלל כשעורכים כתבה מן הסוג הזה, יש אפשרות לבחור דוברים שונים שמביעים תפיסות עולם שונות. לא הפעם, ה-DNA החמאסי שנחשפנו אליו בשכם ובחברון היה אחיו. ישראל היא עובדה זמנית, על שלום אין מה לדבר. مش دولة اسمها اسرائيل مش لفلسطين ولكن في اسرائيل موجودة جنب اسرائيل هاي الوقت انا وهاد وانت ام انس انا بميد ايدي عليكي للسلام في امكانيه للسلام الحقيقي اللي بتمنى حقي اولا انت تعترفي باسرائيل انت تعترفي بدولة اسرائيل لن اعترف بالاسرائيل لكن انا جري لان اسرائيل اختفت ارضي انا متشائم جدا انا متفائل انت متفائل انا متفائل انه ايش انه ان شاء الله نحرر كل فلسطين مش بس 67 لكل فلسطين وشو بده يكون معي انا انت اسال ابوك منين اجا وبترجع هناك انت اصلك عراقي ارجع للعراق واسال سيدك وسيد سيدك كل اجدادك وين اصلوا وبرجع لهناك مضبوط هذا تهدي 15 سنه من ايش جنب لجنب وشو بده يصير بعد 25 سنه شو بده يصير هنا؟ الله بعلم شو يصير كوميديان אוהד חרמו כאן באולפן, כמה תקווה לשלום ואופטימיות אתה מביא ככה בערב שבת. כן, זה המצב, כן, זה לא עדלה כמובן. אני מודה. צריך לומר, היה אסור להניף את הדגל הזה, הירוק, עד לפני כמה שבועות. איך אבו מאזן מאשר פתאום הפגנה כזאת גדולה של החמאס, הפגנות כאלו? כמה סיבות להבנתי. ראשית, אשר לתת קרדיט למי שיעזו להסתכן ולהיכנס איתי. והיה כאן סיכון, היו קולות שם, לא אמרת, אספרת לי שאמרו לך לעזוב ומיד. זהו להפנים שם, נכון, דני ציון ואלי בוקר שליוו אותנו פנימה. תשמע, החלטה של אבו מאזן היא לא פחות מדרמטית, דני, קדמה להחלטה שפרסמנו לאחרונה לנסות ולהימנע ממעצר של אנשי חמאס בגדה. תשמע, זו לא מליצה שחמאס ניהלה מלחמת הישרדות אמיתית מול הרשות הפלסטינית שניסתה לרסק את התשתיות שלה. ההחלטה הזו של אבו מאזן הפיכה, ולכן אני יכול לספר לך שמי שנאם בהפגנות גם היום בשכם, בחברון, גם אתמול בשכם, מי שדיבר שם היו דווקא מעזה בטלפון, אסמאעיל הנייה, מגורש אחר, הנהגת חמאס בגדה לא העזה לעשות את זה. נקודה אחת. אתה שואל אותי מדוע דווקא עכשיו. שתי סיבות להבנתי. האחת, אבו מאזן התאכזב מישראל ומארצות הברית. סוג של אמצעי לחץ, יש לי אופציה אחרת ללכת לכיוון חמאס. נקודה שנייה, דני, סוג של לחץ מלמטה. גם הפלסטינים רואים את מה שאנחנו מכנים במרכאות האביב הערבי, את ההשפעה שיש לרחוב הערבי בעצם על מנהיגים בעולם הערבי, היכולת שלהם לשנות דברים. הרחוב רוצה פיוס. האם יש עדיין פיוס? לא, אבל בהחלט זו הכוונה גם של פתח גם של אבו מאזן. מגביר את הלהבות, השאלה אם הוא יצליח לשלוט עליהן בהמשך. שאלה כניון. תודה רבה לך. אנחנו יוצאים לעוד הפסקת פרסומות, נשוב עוד מעט.